כן. טוב, יאללה. בוא נתחיל להקליט את הסט. הלאה. טוב. זה מתחיל לשנות. לא, זה לא. למה? זה לא לשנות. טוב, מור יטפל בזה אחרי זה בעריכה. אני אשנה את זה בשבילו, אבל תודה שאתה שמת, לא שמתי לב דווקא, תודה. אני חדש לכל אחד, זה של הקומנטי, זה כזה... זה כאילו קל, אבל מוזר באותו זמן. תקרא את זה שנייה. אחלה סמש. התקיים במפעל חומוס. וואו, אני בעד. אני בעד, טורניר הבא במפעל של אחלה. כן. לינק ופריסט, נכון? איי איי איי. אני לא נבן דה עליו, אבל למה חיכו את זה לשני פולים? אנחנו רק 24 אנשים. יכול בגלל עכשיו וניו עצמו בנוי. כאילו הוונוי עצמו נחמד, הוונוי טוב, הוא הרבה יותר מרווח. יש 4 פולים, תלת לפה, אין לי לדבר איתם של 4 אנשים. זה נכון, אבל הוונוי פה הרבה יותר מרווח, הרבה יותר טוב. כן יש פחות עמדות, והרבה פחות. 4 אנשים נחמדים. תודה. כמה שתראה, תלו באו. תלו באו של מסה. אבל כן. שמע, זה גם טורניר קטן וזה נמצא בצפון, ואם שמקס לא גרור אותי, לא הייתי בא. הוא... אין לי מושג מי זה דנדן, אבל הוא יצחיק אותי עם המפעל חומוס שלו. טוב, יאללה, אני מתחיל. אוקיי, יופי, סט ישירות מתחיל, אין בטן שק. דאון. פיירה נגד לי. סקיל מיסה ופיירה נגד לי. אני אף פעם לא ראיתי את המאצ'אפ הזה. למה? מטריף לפיירה כל כך מוקדם? אוקיי, זה יהיה פאניש כבד. אוי, אוי, 20 שניות עברו ופשוט סון כבר הורג אותה עם שני אפסלשים של פיירה. וואי, וואי, וואי. גם פורסם. סוק בינתיים, מקפקף אותו. זה לא טוב לברון, ממש לא טוב. טוב, הוא החליף לפיירה, אני נכנסתי לחרדה. פיירה פשוט מביאה לי את דף ואחד. עוד הפסד! סוף, מה? רון, רון, מה הקטע? מה הקטע פה? כאילו זה מצחיק, אבל מה הקטע? זה אשכרה עובד לו. אני חושב שפשוט רון פול אין לו מאצ'אפ אקספיריינס, הוא לא מנוסה בשיט, אני לא חושב שיש מה לעשות. אז זה נופל לכל ה... מה שהולך פה, כאילו כל האפסמשים האלה. אם זה כבר הולך להיות טריסטוק אני נשמע, אוקיי, אין טריסטוק. אם זה הטריסטוק זה היה ממש פוגע במוניטין של ברון. אוקיי, אוף סטייג', הסייד בי שכולנו אוהבים. הוא פשוט מפוצץ לו את כל הפצצות עם זה. אתה תראה בר אלה לא עושים, חייב להגיד. וואי, מה אם באמת איזה חזיר בר יבוא לפניו? טוב, הקרב הזה נגמר. זה לא היה בטן שק, אבל אני הולך להחשיב את זה כבטן שק. זה סתם. טוב, 1-0. לסוק דש. הקרב הזה היה כאוס. היה פשוט כאוס. אאוט. אותם דמויות? כן. בוא נראה את האג כולה. באמת היא, רוב הסטים היו כאוס עד עכשיו. יאללה.
אני מקווה שהסט הזה יותר נורמלי. הוא לא מת שום... וואו. וואו, אתה יודע מה? זה לא אפסמש לפחות. הוא לא מת למשינג, הוא לא מת לאפסמש, אני שמח. אבל זו כמו שאת מקפקף אותו. זו כמו שאת מפוצץ אותו, אחי. כאילו ברון צריך לעשות אדפטציה דחוף. חצי מעניין. אני פשוט נותנים מכות. מה נשתוב לסייד בי? בחיים עדיין. החליף לפיירה, וחזיר למיסרה. אוי, שימוש רע לפצצה. אחלה אבי אאוט אוף שילד, הברון פול אאוט אוף שילד. האם אנחנו נראה פה אבל אפסט מסוג? כי יש סיכוי. למרות שעכשיו רון עשה לזה איבן. אוקיי, יופי, הוא לא נפל לזה שוב. הוא עושה אדפטציה, יופי. הם שני מקיל פרסנט, הם צריכים לשחק די זהיר עכשיו. בעיקר ברון, כי כל מכה שלו עכשיו, כי כל מכה של סוקנס תהרוג אותו. לא, זה כבר לא יעבוד לך סוק. בחיים, אדג'גארד? אין אדג'גארד. משהו רצה לעשות ריבל ג'אמפ עם הפצצה. אבטי כמעט לוקח. יופי. אוקיי, רון עכשיו מוביל. יופי. עשו לי בית. אוקיי, רון מוביל. כן, הנה. אפס לשיקת. הם שניהם איבן באפס. אני לא יודע פנסי. פורסייד. אין, זה ריוורד נחמד, פורסייד. מה ברון עושה עכשיו? ברון, מה אתה עשית שם? בזבזת את שני המכות שלך. דיסבאסטר, לא נפגע. אני לא יודע כבר מי ינצח, אני לא יודע אם יהיה פה אפסט מסוג. זה יהיה מעניין אבל אם זה יקרה. אבל באמת שהסט הזה לבינתיים היה כל כך מוזר. אפ סמש, לא, לא. סוג פה קפץ בהתרגשות, הוא חשב שהוא רצח אותו. וואי וואי וואי. או! ויש לנו אפסט. סוג פה צועק, פשוט קופץ, שמח. סוג, אני מצטער לאכזב אותך, אין פה מצלמה. הנה דייטרו הגיע. נראה לי זה דייטרו. כן, זה דייטרו. טוב, אז יש לנו פה אפסט מסוק על ברון 2-0. כל הכבוד לסוק. לא נורא ברון, אתה יכול לעשות לוזר סרן. כל הכבוד לסוק ולברון. זה לבינתיים היה הסט הכי נורמלי עד היום, וזה אומר הרבה.